הם בין ארבעים ויוצאים מן הנמל באחר כך משכנאי היו הם מתיישבים בשניים ומנגנים ומזמרים בקצב רך היא עבדה בקרנטינה בתפקיד של סניטר הוא עבד מי נפקה מינה כפקיד מחס לא זוטר שמה היה אמרנו מינה שמו היה כנל זברה היא נגנה על קונצרטינה הוא ניגן עלי גיטרה וכל ערב היא השמינה הכתב פה ראשה ושרה ופעמים נהיה הזינה לגיטרה טרה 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 מה בעבודה? בקול עדים בליווי שצליל גיטרה מצלצלת הוא סיפר לה על מיסי העקיפים שיש לקבוט אותם בדרך מקובלת בתעריף של מזרחים וכלכלים לצלילי הבקרולה הוא סיפר על מס הבלו על סחורות בלי בנדרולה שתופסים אותם או לא ועל הברחת רזרבית של בלוטה מטופטפת ועל דבר מדען קונסרבית שהיה הדבר זאת סיפר ומר זברה בדברו עם מלאט נינה ובנגלו על הגיטרה לצלילי הקונצרטינה טרה טרה טרטינה מר זברה לאט ובאופן טקטי על מחלות הנדיות לפי תקופות וכמו כן על השירות הפרופילקטי שנועד למניעת המגפות היא סיפרה לו על אנגינה ועל ספירטוס קיבידר ועל כל מיני רוטינה של דלקת וקטר והוסיפה וסיפרה וזמרה למר זברה גם על כל מיני חולרה של קוליטיס וחררה שמת כי כישרה בנגנה הקונצרטינה לצלילה של הגיטרה טרה טרה טרטינה מר זברה מרטינה טרטינה טינה טרה קונצרטינה וגיטרה השתתק הזוג הזה לא מנגן הוא כי הזמן את כלי הזמר מחדש אין רומנטיקה עכשיו כי בזמננו מרומנטיקה בורחים כמו מאש מן האם וגם סבאלה כבר איננו אך לדחת יש עוד בקוליטיס יש יש אמבות מספרות וגם ספירטוס קיבידר ויש כל מיני חררות של דלקת וקטר תחנת מחס לא נסגרה וקיימת קרנטינה ויש בלו על כל סיגרה ויש חינה ורצינה אחיי אדון זברה ואיי הגברת נינה שנגנו על הגיטרה לצלילי הקונצרטינה טרה טרה